זה הלכת הזה, כמעט של בעל חיים. חם כמו נשיקה, צח כמו טל של שחר, אשר קוראים אש אנושי. אנושי. אש אנושי. זה הלכת הזה, כמעט של בעל חיים. חם כמו נשיקה, זה הלכת כמו טל של שחר, של בעל אשר קוראים אש אנושי. חם כמו נשיקה, צח כמו טל של שחר, אשר קוראים אש אנושי. אש אנושי, אשר קוראים אש אנושי. אש אנושי.